לכולן, איזה כיף שחזרתן לעוד ולוג. אני טיפה אדומה, נא להתעלם, אני בדיוק שטפתי פנים, הורדתי איפור. אני אשים טיפה קרם, תקשיבו, הפנים שלי ממש ממש משתגעות. וזה ממש ממש מבאס אותי, כי כבר הייתי במצב מה זה טוב, שהפנים מלאות בלחות, במצב מאוזן. וקרה משהו בימים האחרונים, יכול להיות שזה גם בגלל שאני לפני מחזור וזה. וגם המזג אוויר, הרוחות, החום הזה, עוד מעט אמור להתקרר, אז הפנים שלי כאילו ממש התייבשו והיה לי אדמומיות כזו באזור הזה, אני לא יודעת ממה. בקיצור זה ממש מבאס אותי, אבל זה מה יש. אז כרגע אני פשוט מנסה באמת לשים קרם, לשים סרום, להמשיך להזין את האור בדברים טובים. אם אתן שואלות את עצמכן למה הייתי עם איפור ודי מוקדם ואני כבר מורידה אותו, זה כי היום בבוקר החלטתי, היה לי דודה כזה, היה לי מוזה, לעשות קצת תמונות לאינסטגרם בבית. הקשר בין מה שרציתי שיצא ומה שדמיינתי למה שיצא הוא באמת מקרי. זה ממש ממש קשה כאילו לצלם לבד תמונות בבית, בעיקר בגלל הטיימר וזה. אני כל כך סתומה, אני הזמנתי אתמול מכשיר כזה קטן שמתחבר לבלוטוס בטלפון ואז פשוט לוחצים על הכפתור וזה מצלם. איך לא עשיתי את זה עד עכשיו? אנחנו בסגר שלישי כבר. זה אומר שכבר הייתי צריכה לחשוב על זה מלפני, כי אני מצלמת הרבה תמונות בבית. אז בשעה טובה הזמנתי את המכשיר הזה, ועד שהוא יגיע מאלי אקספרס בטח כבר ייגמר הסגר, והוא לא יהיה רלוונטי, אבל בסדר, לפחות שיהיה לי. זהו, כזה הצטלמתי קצת בבוקר, יצאו כמה תמונות נחמדות, פשוט לא מה שדמיינתי. מתה לנסוע לאחותי, אמרתי לכם, יש לה פתאום, אני מבינה כמה הבית שלה. הוא מואר ומתאים לצלם קצת תוכן כזה, באמת בית אינסטגרמי. אני מתה לנסוע אליה, סתם רק בשביל התמונות, אני כבר מתגעגעת לקימוש ואליהם, אז נראה אם זה יהיה אפשרי בקרוב עם הסגר הזה. זהו, חוץ לזה הייתי היום בדואר, הזמנתי לי מגנים לטלפון החדש, מגנים שקופים, אני תמיד מזמינה מאלי אקספרס, ומגני מסך, כדי שיהיה לי סטוק במגירה. זה הדבר הכי חכם שאתם יכולות לעשות בארץ, לוקחים לזה מלא כסף. באמת המגן שקניתי ביחד עם הטלפון היה איזה 100 שקל, וזה, מה זה לא שווה את זה? פשוט את לא תצאי בלי מגן הרי מהחנות. אז את כבר קונה ואומרת יאללה, אני כבר קונה מכשיר באלפי שקלים, אני כבר אשקיע 100 שקל במגן. אבל אני גם לא אוהבת את המגנים העבים האלה, שזה בדרך כלל הם יותר עבים, בגלל זה הם גם כנראה נחשבים טובים יותר, אני לא יודעת, והם מוכרים אותם במלא כסף. אני אוהבת את המגנים הדקים, אז הזמנתי לי מאלי אקספרס באיזה 4 שקל, 5 שקל למגן, אז סופר שווה. וחוץ מזה, אנחנו כבר מדברים על הזמנות, איך שכחתי, עשיתי הזמנה משיין, משיין, לא יודעת איך קוראים לזה, או אני קוראת לזה שיין, אני יודעת שכנראה השם הנכון זה שיין. סוף סוף, כן, זה הגיע, אני לא מאמינה שהצלחתי למשוך עד הסגר השלישי כדי לעשות משם הזמנה, אבל שירל, אני יודעת שאת צופה בסרטונים, אז אני ממש ממש מאשימה אותך. באחד הוולוגים הקודמים אמרתי לכם, תגידו לי איפה יש טרנינג במחיר נורמלי, ושכאילו יישב יפה. ובאמת, האמת שגם מישהי פה כתבה לי שבשיין, וגם שירל כתבה לי, שלחה לי לינק לאיזשהו טרנינג שכנראה ממש ממש מומלץ ומלא ממליצות וכאלה. אז אמרתי, טוב, יאללה, אני אקנה. ואז כזה זרקתי לסל עוד כמה פריטים שראיתי שהם במבצע. לא הזמנתי הרבה, 7 פריטים. אז אני ממש ממש מקווה שקלעתי טוב למידות וכאלה ולאיכות. כמובן כשזה יגיע אני אראה לכן ואני אמדוד לכן. זהו, האמת שזהו, סתם רציתי כזה לפטפט איתכן טיפה, להתעדכן, ואני, יש לי שיעור תכף, ממש עוד מעט, אז אני אצטרך לחזור אליכן קצת יותר מאוחר. חזרתי אליכן, כן, יום אחרי. אז האמת שבדיוק עשיתי סטורי ושמתי טינט של בר זומר. האמת שאני ממש אוהבת את הטינט שלה, אבל בגלל שיש לי יובש הוא קצת לא יושב טוב במקומות מסוימים, אז נראה לי שאני אוריד את זה. אבל בדיוק צילמתי סטורי ואמרתי שהפנים שלי יבשות ואני סובלת מזה, ובאמצע מתקשר אליי שליח, והלכתי לקחת את החבילה, ומה הביאו לי? ערכת חורף של ביוטיקר לכל היובש שאנחנו סובלות ממנו. אני אראה לכם עכשיו מה קיבלתי פה. סתם, זה יצא נחמד כזה הטיימינג.
האמת, מי שפספסה בסטורי, רציתי להראות לכן, יש את הטוש לגבות של אסתי לאודר, שאני משתמשת בו כבר איזה חודש. המלצתי עליו, אני מאוד מרוצה ממנו, אני גם על הגבות איתו, והוא לא נמרח, זה מה שאני ממש אוהבת בו. הוא מאוד עדין, מאוד קל לצייר איתו, והוא לא נמרח. כאילו, תראות, אני עושה ככה, וזה לא יורד. אני תכף אביא אותו, אני אראה לכן על איזה עיפרון אני מדברת. בקיצור, מה שהתחלתי להגיד זה שאתמול דיברתי עם חברה, ואז אמרנו, בגלל שזה טוש, אפשר לצייר איתו נמשים, שעכשיו אני יודעת שהרבה בנות מציירות, וזה נורא באופנה. אז ניסיתי לצייר, וזה ממש ממש מתוק. כי קודם כל זה לא נמרח, זה מאוד עדין, מאוד קל לצייר עם זה. פשוט אני שמה, ואז טיפה מטשטשת כזה עם האצבע. וזהו, זה פשוט נשאר, זה מאוד עמיד. ובלי קשר, אני אישית לא אקנה מוצר שהוא רק לנמשים, כי אני פחות מציירת את זה ביום יום, רק לפעמים כזה כשמתחשק לי. וכשיש לי מוצר שבעצם משמש אותי גם לגבות, שזה באמת יום יומי ואני לא מבטלת על זה, וגם יש לזה עוד איזשהו יתרון, אז בעיניי זה ממש ממש שווה. אז אני אראה לכם רגע את העיפרון שאני מדברת עליו, דקה. פה בתיק איפור שלי, שאני חייבת לעשות פה סדר, כאילו... וכן, מישהי קשה לה להיפרד מהבלון של היום הולדת, אני לא משלימה עם העובדה שהיום הולדת עבר. בקיצור, זה הטוש של אסתי לאודר, שכמובן גם ב-30% הנחה, ועליו יש עוד 10% עם הקוד קופון שלי ל-10, על כל האתר של אסתי לאודר. זהו, הגוון שלי הוא 03 ברונט, זה כתוב על הטוש, ואני רוצה להראות לכם מה הגיע מביוטיקר. קודם כל זה הגיע בקופסה הזו, שאני ממש אוהבת שמביאים כל מיני קופסאות שאני אוכל להשתמש בהן אחר כך. נגיד אם אני רוצה לעשות למישהי מארז, אז זה ממש נוח שיש לי קופסה כזו חמודה בבית. אז יש פה 4 מוצרים, אני לא אפרט יותר מדי על כל אחד, אבל בעיקרון זה מוצרים לחורף, מוצרים של לחות, יש פה מסכת לחות, מסכה טיפולית לצוואר ולפנים, יש פה שפתון כזה עם שבבי זהב, שאמור גם להשאיר פיגמנט, אני האמת ממש סובלת מיובש בשפתיים, מגיל צעיר, בכל חילופי עונות, אז זה טוב לי שיהיה לי שפתון לזרוק בתיק. יש פה קרם גוף שהוא מכיל קמומיל ואלו ורה וויטמין E, והמחיר שלו הוא 8.90. יש פה קרם כפפה ליד ולרגל, שבעצם הכף יד והכף רגל זה אזורים קצת יותר בעייתיים ויותר יבשים משאר הגוף, אז זה ככה באמת מותאם לאזורים האלה. וזהו, אז אני באמת אנסה את המוצרים ואני אתקן אתכן מה חשבתי. אני באמת אוהבת שיש לי את האופציה ואת ההזדמנות לנסות מוצרים יותר יקרים, מוצרים יותר זולים, שאני יכולה ככה לגעת באמת בכל אחת ואחת. יכול להיות שיש לי פה נגיד מישהי בת 15 שהיא לא יכולה אולי לקנות מוצרים שהם טיפה יותר יקרים, אז אני יכולה לתת לה איזושהי הצעה ואיזושהי חלופה למשהו שהוא קצת יותר בתקציב שלה, או לא בכך בת 15, סתם אני מביאה דוגמה. נגיד אני בקרם גוף, משתמשת בקרם גוף של דוקטור פישר כרגע, ואני ממש מרוצה, והוא עולה 20 שקלים, והוא יותר זול מקרמים אחרים שניסיתי, וגם יותר טוב מרובם. אז כאילו מחיר לא תמיד קובע, יש דברים יקרים שהם מאוד טובים, ויש דברים יקרים שהם פחות טובים. אז אני שמחה באמת שהגעתי למצב שיש לי את האופציה לנסות כמה שיותר, גם מוצרים סופר נגישים מהפארמים, גם מוצרים שהם ככה על הסקאלה של הטיפה יותר יוקרתיים, מוצרים שהם יותר אצל קוסמטיקאיות כמו SR, שאני מתה על החברה הזו. אז זה ממש ממש כיף לי, ותכלס זה שיש לי את האופציה הזו זה בזכותכן, כי אתן תומכות בי וצופות בסרטונים ונהנות מהתוכן. אז בלי קשר, תירשמו לערוץ, זה מה שנותן לי את האופציה להמשיך לזכור דברים בשבילכן, לנסות דברים, להשתמש בדברים חדשים, וככה לעדכן אתכן מה חשבתי. שאם כבר אנחנו מדברות באמת על מוצרים חדשים, לא הראיתי לכן חבילה שהגיעה אליי מ-OPI, אני כבר אראה לכן, אבל בעצם הם חוגגים 40 שנה למותג, ובחרו ככה שגרירות מכל העולם, ואני אחת מהן בישראל. ככה בכל חודש בעצם יש גוון שככה מתרכזים בו, ויש הגרלה ב-OPI העולמי שכאילו כולן יכולות להשתתף ולזכות. אבל אני רוצה להראות לכן את הלק ששמתי לפני 4 ימים כבר, והוא מחזיק לי ממש ממש טוב. זה עם בסיס לק וטופ של OPI שאני כבר אראה לכן. הגוון הזה הוא בבל בית
שאחותי נקראה עליי מצחוק כשהראיתי את הגוון בסטורי. אני לא טובה עם המבטא הזה באנגלית, אוקיי? אני איך שאני רואה, אני קוראת, כתוב בבל בת, כאילו עם איי, אני אומרת בת, כאילו, עכשיו בת סבבה, זה תחת באנגלית. ואחותי שלחה לי הודעה, אני חייבת להשמיע לכם, חכו. היא שולחת לי תחת בועות. כאילו, אמבטיה. אז לא חיצה. בקיצור, כן, שתדעו שאני יודעת לצחוק על עצמי גם. אז אחותי צחקה עליי שאמרתי במבטא לא נכון. בקיצור, אז זה לא תחת בועות, זה בועות אמבטיה, בנות, זה הגוון. סתם, הגוון הזה הוא איקוני והוא סופר יפה, ורוד עדין. וסתם, ואני פשוט שמחה שכרגע זה ממש ממש מחזיק לי טוב, כי אתן יודעות, אני קניתי את הלקים של אסי שהם גם מעולים, אבל לאחרונה כן התחילו להתקלף לי ביד ימין די מהר. ופה הנה יד ימין, זה עדיין מחזיק לי אחרי 4 ימים, אז אני אמשיך לנסות ואני אתקן אתכם. זו בעצם החבילה שהם שלחו. וואי, אני כל כך אוהבת את כאילו הסגנון של החבילה הזו, זה היה כזה עם צלופן שקוף. והכל ורוד כזה וקשור לדברים לאמבטיה, יש פה פצצת אמבטיה, יש פה ספוג רחצה, ובתוך התיק הזה הקטן יש כובע רחצה, אז זה סופר חמוד. ובתוך הקופסה כמובן יש את מה שחשוב באמת, שזה הבסיס, הצבע שיש לי על הציפורניים כמו שהראיתי לכן, והטופ. אז זו חבילה סופר מפנקת וכיפית. זהו, אז סתם רציתי להתקן אתכם שאני ממש מרוצה כרגע מהלק, לא תכננתי בכלל להראות לכם את החבילה הזו, אבל על הדרך. זהו, אני צריכה עכשיו כזה לסדר קצת, יש פה דברים על המיטה ודברים שאני צריכה להחזיר לארון, אז אני חייבת לסדר פה רגע. תראו, נכון הקופסה שאמרתי לכם שזה כיף שהם הביאו, אז יש לי פה כמה מוצרים שאני רוצה לתת למישהי, אז אני יכולה לשים פה את הנייר משי, נגיד לשים פה את זה. יש פה כל מיני מוצרים שאספתי למישהי, מוצרים חדשים כמובן שקיבלתי. נגיד ככה. תראו איזה יפה זה נראה כשזה במארז. יכול להיות שאני אוסיף עוד משהו, אבל זה לא הפואנטה. כאילו זה נראה ממש חמוד, הרבה יותר יפה מסתם שקית. וזה כזה המלצה, אם אתן אולי מכינות איזשהו מארז, יש במקסטוק תמיד כל מיני קופסאות ושקיות ודברים, אז אני מאמינה שזה דברים שאפשר למצוא שם, וזה ישר מקפיץ ככה את כל המראה של המתנה. זה סופר נחמד, אז אני אשים את זה בצד. וזה, אני מאוד אוהבת את הארגונית הזאת, כי כבר באמת אין לי איפה לשים הכל, אז אני אצטרך למצוא מקום. סיימתי לנקות את החדר, כאילו מה זה לנקות? לשים הכל במקום, כן, המקום. נהיה לי חם, תקשיבו מה זה החום הזה, אנחנו באמצע ינואר, מה נסגר עם העולם? וואי, אגב, לא סיפרתי לכם, אני אתמול עשיתי הזמנה מאתר הפולני, אחרי מלא זמן שלא עשיתי משם הזמנה. מה זה מקווה שהגיע אליי מהר כמו שזה היה מגיע פעם, כי אני זוכרת שבבלק פריידיי היה מלא תלונות על זה, כבר דיברתי על זה פה. זהו, אז אני כאילו מחכה שיגיע, האמת. למה ביצעתי את ההזמנה מהפולני? אני באמת כל כך נהייתי לבנה, שלא נעים לי מעצמי. אבל עוד יותר לא נעים לי שאין לי מייקאפ שלא מתאים ללובן הזה, אוקיי? אני מייקאפ שאני שמה על עצמי חוץ מהאסטי לאודר לא מתאים לי. ואני מודה שאני קצת מתקמצנת על האסטי לאודר, אני רוצה לשמור אותו, אני לא רוצה כל פעם שבא לי להתאפר איתכן בבלוג או בסטורי או לא יודעת מה, לשים אותו. אז אמרתי שאני רוצה מייקאפים גם שאני אוהבת, אבל יותר זולים ליום יום. והזמנתי את המייקאפ של קטריס, שממש כאילו הוצאתי טיפות אחרונות מהמייקאפ וכבר זרקתי את הבקבוק שהיה לי, כי זהו, הוא נגמר. אמרתי גם את המייקאפ החדש שיצא להם בגוון אחד מתחת, אמרתי
יש מצב שאני אופטימית לגבי הצבע הנוכחי, והזמנתי גוון אחד מתחת. בקיצור, אז זהו, עשיתי הזמנה של עוד כמה דברים, אני כבר אראה לכם את החבילה מן הסתם כשהיא תגיע, ואני אספר לכם מה הזמנתי, אבל סתם רציתי לשתף אתכן. יש לי פה עוד חבילה שהגיעה שלא הראיתי לכן, אבל האמת שעוד לא פרסמתי את זה בסטורי, לפעמים יש כזה תאריכים שצריך לפרסם, אז אני כבר אחכה עם זה. תגידו לי אם אתן אוהבות לראות פה חבילות ועניינים, כאילו שאני משלבת את זה בבלוגים או שפחות. ובכלל אני כאילו שמה לב שלאחרונה אני הרבה יותר נהנית לצלם בלוגים ולפטפט איתכן ולהראות לכן כזה מהיום יום שלי, מהחיים שלי, וכאילו לא לשבת ולצלם סרטון שהוא כאילו ספציפית על משהו. עכשיו גם אני מרגישה שכאילו אין לי כל כך רעיונות, אני מודה, וגם כאילו נגיד כל הסרטוני בגדים וכאלה אז אני עושה יותר באינסטגרם, וגם אני מרגישה שאתן יותר אוהבות את הוולוגים כי אתן יותר צופות בוולוגים, יש לי יותר צפיות לוולוגים, יותר זמן שאנשים נשארים בסרטון בוולוגים, אז כאילו כנראה שמעדיפים את הוולוגים. אז תגידו לי, כאילו מעניין אותי לשמוע באמת מה אתן מעדיפות ומה הייתן רוצות לראות פה עוד. וזהו, אני חושבת שאני אסיים פה את הוולוג הזה. יצא ולוג לא יומי אלא של יומיים, אז אני מקווה שנהניתן. אז אם נהניתן זה הזמן להירשם לערוץ, זה מקרה שאתן עדיין לא רשמות, לתמוך בי, לקדם את הערוץ, כמובן להשאיר לייק, להשאיר תגובה, אני יותר מאשמח, אני אוהבת אתכן, שולחת לכן מלא נשיקות, ביי ביי.